יופי, שוב שלום לכם. בואו נעשה תזכורת קטנה מהשיעור הקודם. הצגתי את המטרות המרכזיות של השיעור הזה, ונתתי לכם מודל כללי לגמרי של המחשב כמו שאנחנו רואים אותו בקורס הזה. שוב, אנחנו לא מנסים להסתכל על המבנה של המחשב מנקודת המבט של איש החומרה שמתכנן מחשבים כאלה, אלא מנקודת המבט של מי שמשתמש במחשבים האלה, כלומר איש התוכנה, המתכנת, ואנחנו הצגנו מודל של מחשב כאיזה מין שלשה כזאת, שמורכבת ממעבד, יחידת עיבוד מרכזית, CPU, זיכרון, memory, ויחידת קלט פלט, input-output, שקשורים ביניהם. עכשיו אמרתי שה-CPU קשור אל הזיכרון בקשרים דו-כיווניים כאלו, ובחלק השני של השיעור הקודם התמקדנו בעיקר באינטרפייס, בממשק בין ה-CPU לבין הזיכרון. ראינו איך ה-CPU יכול לבקש מהזיכרון לאחסן ערכים מסוימים בכתובות מסוימות, ואיך הוא יכול לשלוף ערכים מהזיכרון דרך הפונקציות store ו-fetch בהתאמה. על הקשרים האלה בכלל לא דיברנו, וזה יידחה באמת לחלק יותר מתקדם של הסמסטר. ומה שאני רוצה לעשות היום זה זום קטן על ה-CPU עצמו. זאת אומרת, מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה לקחת את ה-CPU ולפתוח אותו קצת, בצורה לגמרי סכמטית, ולדבר קצת על המבנה של ה-CPU. אני לא הולך עוד פעם לדבר על החומרה שנמצאת בתוך יחידת עיבוד מרכזית כזאת, זה לא הנושא שלנו, אבל אני רוצה לתת איזשהו מודל מאוד מאוד סכמטי, מאוד מאוד פשטני, מאוד מאוד מופשט, שיעזור לנו להבין איך התהליכים מתרחשים בתוך יחידת העיבוד המרכזית. לצורך ההמחשה הזאת, נוח לי לחשוב על ה-CPU כאילו הוא מורכב משני חלקים נבדלים, נפרדים. חלק אחד שאני אקרא לו Control Unit, וחלק שני שאני אקרא לו Arithmetic Logic Unit. נרשום את זה כאן, Control Unit, או בעברית יחידת בקרה, ו-Arithmetic Logic Unit, יחידה אריתמטית לוגית, אם אתם רוצים, זה החלק שעושה את החישובים. שוב, זה לא בהכרח ככה, זה לא בהכרח שאם תפתחו את המכסה מהמחשב הקרוב ביותר אליכם, תראו שם בתוך ה-CPU שתי חתיכות נפרדות, אבל לצורך העניין נוח לנו לחשוב על הדברים כאילו ככה נראה ה-CPU מבפנים. יחידת הבקרה, או אולי נתחיל דווקא מה-ALU, ה-Arithmetic Logic Unit, יחידה אריתמטית לוגית, זאת היחידה שאחראית לחישובים שנעשים בתוך ה-CPU. אתם מתארים לעצמכם מה מכונה יודעת לעשות. מחשב, כמעט כל מחשב שניתן לעלות על הדעת, צריך לדעת לבצע איזשהו מספר בסיסי של פעולות פרימיטיביות, פעולות פשוטות, אבל לעשות אותן בדיוק מרבי. הפעולות האלה יהיו פעולות מתמטיות כמו חיבור, כמו חיסור, כמו כפל, אולי במחשבים מסוימים גם פעולות יותר מתוחכמות כמו העלה בחזקה, הוצאת שורש, חישוב פונקציות טריגונומטריות, אבל אולי לא, כי את כל הדברים האלה אפשר לממש בתוכנה, אתם יודעים. וגם פעולות לוגיות, פעולות כמו AND, OR, NOT, אולי סט יותר רחב של פעולות, XOR, NOR, NAND, אני לא יודע. אוקיי? הדברים האלה חייבים להיות בכל ארכיטקטורה סבירה, בכל ארכיטקטורה נורמלית. אני לא טוען שכל מחשב תומך בכל הפעולות האלה, אבל אני מאמין שהרוב המכריע של המכונות תומכות ברוב המכריע של הפעולות האלה. אוקיי? זה מה שעושה היחידה אריתמטית לוגית. עכשיו בשביל מה אנחנו צריכים יחידת בקרה? יחידת בקרה עושה פעולות שנועדו לשלוט, לפקח על האופן שבו הפעולות האריתמטיות והלוגיות מתבצעות. למשל, פעולות אריתמטיות לוגיות הן לא צפות בחלל, הן חלק מתוכנית. אז צריך להיות איזשהו מנגנון שיודע לזהות תוכניות, שיודע שתוכנית היא סדרה של פקודות, ושיודע להפעיל פקודה אחר פקודה אחר פקודה. אתם יכולים לתאר לעצמכם שבתוכניות מחשב נורמליות, חלק מהתוכנית מתנהל באופן סדרתי, פקודה אחר פקודה אחר פקודה. אבל אתם יודעים יפה שלא כל התוכנית מתנהלת באופן סדרתי. ישנן פקודות שמעבירות את הבקרה באופן מפורש למקום אחר. למשל, לולאות, דוגמה קלאסית.
לא כל תוכנית מתבצעת לגמרי באופן סדרתי, כי אחרת לא הייתה לנו שום אפשרות לתמוך בלולאות. אבל כיוון שאנחנו יודעים שבשפות תכנות עיליות יש לולאות, והמשמעות של לולאה היא שפקודות מסוימות מתבצעות יותר מאשר פעם אחת, ולכן לא כל הפקודות מתבצעות לפי הסדר שבו הן כתובות, אז צריך להיות איזשהו מנגנון שידאג לזה שבנקודה מסוימת, למשל בסוף לולאה, כשתנאי מסוים מתקיים, תהיה קפיצה אל תחילת הלולאה. אוקיי? יחידת הבקרה עושה דברים כאלה. לולאות זה מקרה אולי אפילו מורכב מדי, אבל אפילו הסתעפויות מותנות. דברים שאנחנו רגילים לקרוא להם if then else. מבנים מהסוג של if then else. זה לא חייב להיות דווקא if then else. ישנן שפות שבהן יש רק if then, ישנן שפות שבהן יש switch או case, תלוי מה אתם מכירים. כל הדברים האלה גורמים לביצוע לא סדרתי של תוכנית. מי שתומך בפקודות כאלה זה יחידת הבקרה. זה לא חשבון, זה בדיקה של תנאים והחלטה לאן מתנהלת התוכנית. אוקיי? דברים האלה באופן אבסטרקטי, באופן מופשט, מתבצעים ביחידת הבקרה. מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה לתת לכם תיאור של פקודות מכונה שקיימות בארכיטקטורות מסוימות. אני לא מתחייב כאן לאף ארכיטקטורה אחת ספציפית. אני לא רוצה להתחייב לאף ארכיטקטורה ספציפית, ולכן הפקודות שאני אתאר כאן הן פקודות גנריות, פקודות כלליות. אני לא מתחייב לגבי השם של הפקודות, לא בדיוק לגבי האופן שבו הן נכתבות, ואפילו לא לגבי מה שהן מבצעות בדיוק. מה קורה? 343? ברוכים הבאים. יש עוד בדרך או ש... אז אני אמשיך. מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה לסווג פקודות לפי הפונקציונליות שלהן. לפי התפקיד או הפונקציה שהפקודות האלו באות למלא. ושוב, אין פה התחייבות לארכיטקטורה אחת ספציפית כמובן, זה רק כדי לתת תמונה כללית, לתת מושג של פקודות מכונה שאפשר לצפות, שאפשר לעלות על הדעת. אוקיי? אני אדגיש שוב שפקודות מכונה של מחשבים רגילים, נורמליים, לא מחשבים ייעודיים לתפקידים מסוימים, אבל מחשבים כמו המחשבים שאתם מכירים, כמו המחשבים שאתם עובדים עליהם, כמו PC, או אפלים למיניהם, או סאנים, דיגיטל וכו'. למכונות האלו יש אוצר פקודות פחות או יותר דומה. אז בואו ננסה לעשות כמה הכללות. ראשית, יש לנו פקודות אריתמטיות, כמעט בכל ארכיטקטורה, שאפשר לעלות על הדעת, יהיו פקודות אריתמטיות, ואני מדבר על פקודות שעושות חשבונות פשוטים. מה זה חשבון פשוט? למשל חיבור. אז אני אקרא לה פקודה add. יכול להיות שזה השם של הפקודה בארכיטקטורה מסוימת, יכול להיות שקוראים לה אחרת בארכיטקטורה אחרת, אבל אתם מבינים את הרעיון. add עושה חיבור. בדרך כלל חיבור של שני מספרים. תהיה פקודת חיסור, subtract. ואולי גם פקודות אחרות, אני לא יודע, אולי תהיה פקודת כפל, למרות ששוב, לא חייבים. אתם יודעים יפה שאפשר לממש כפל בתוכנה אם יש לנו חיבור בחומרה. אבל סביר להניח שיהיה כפל, ואולי גם יהיה חילוק, אני לא יודע. אוקיי? אלה פקודות אריתמטיות. בנוסף לפקודות האריתמטיות, כמעט כל מכונה שאפשר לעלות על הדעת תיתן תמיכה באיזושהי קבוצה של פקודות לוגיות. למשל, end לוגי. למשל, אתם יודעים למה אני מתכוון שאני אומר end ו-or ו-not, נכון? אני מניח שאתם יודעים את זה, אני לא יודע מאיפה, ממערכות ספרתיות או ממתמטיקה דיסקרטית, או סתם מאלגברה. אלה פקודות שעובדות על ערכים בוליאנים, על ערכים לוגיים, על ערכים של 0 או 1. אז end ו-or ו-not, מישהו יכול לעלות על הדעת אחרות? למשל, כסור. כמה כאלה צריך לדעתכם? אני חושב ששתיים מספיקות. מה שאנחנו צריכים, למי שיודע קצת לוגיקה, זה קבוצה שלמה של קשרים, ונדמה לי שהקבוצה הקטנה ביותר, שהיא קבוצה שלמה של קשרים, מכילה שני קשרים, אולי אני טועה בזה, אבל בדרך כלל הארכיטקטורה תיתן תמיכה ביותר מאשר 2-3 פקודות, רק כדי להקל על המתכנת. בסדר? זה לא ממש חשוב, אז אני לא רוצה להרחיב על זה את הדיבור. מישהו יכול לדעת עוד סוגים של פקודות? לא עוד פקודות לוגיות, אבל עוד סוגים של פקודות? אוקיי, פקודות בקרה. לא נקרא לזה קפיצה, אלא נקרא לזה פקודות בקרה. ברובן פקודות בקרה הן באמת פקודות קפיצה. אז אנחנו מדברים על דברים כמו jump, שאפשר לקרוא לזה אחרת, אפשר לקרוא לזה jump, אפשר לקרוא לזה branch, אפשר לקרוא לזה go to, אבל הרעיון הוא אותו רעיון. אנחנו נותנים למכונה כתובת ואנחנו מבקשים מרגע זה, תתחיל לבצע את הפקודות מכתובת אחרת, לא מהכתובת הבאה בתור. אוקיי? אז זה jump. עוד פקודות העברה?
העברת בקרה? אני לא שומע אותך. קול, יופי. אני אקרא לזה jump subroutine, אבל הרעיון הוא בדיוק אותו רעיון. העברת בקרה אל שגרה, שגרה, פונקציה או פרוצדורה, ואנחנו נקרא לזה כאן סברוטינה, תת שגרה, אבל לא רק העברת בקרה הלוך, אלא גם תמיכה באיזשהו מנגנון שידאג לזה שהבקרה תוכל לחזור אחר כך למקום שבו אנחנו נמצאים, ואם אתם יודעים מה זה שגרה בשפה עילית, אתם מבינים למה הכוונה כאן. אוקיי? כמובן, אם יש לנו jump subroutine, אנחנו צריכים גם איזשהו return. אז בואו נקרא לזה return, לא משנה איך זה נקרא בארכיטקטורות שונות, אבל הרעיון ברור, להחזיר את הבקרה אחרי שקפצנו לשגרה. שימו לב שבדרך כלל, פקודות מכונה הן פקודות מאוד פרימיטיביות, במובן הזה שלא תמצאו מבנים מורכבים שהם מאוד מאוד נפוצים בשפות תכנות עיליות. לא תמצאו case או switch, לא תמצאו if then else, לא תמצאו כמובן לולאות. אוקיי? את כל הדברים האלה אפשר לממש, ואתם בוודאי יודעים שאפשר, את כל המבנה הבקרה שאני תיארתי כאן, אתם יודעים שאפשר לממש באמצעות go-to, וזה הדבר שאומרים לכם כל הזמן לא לעשות כשאתם לומדים בשפות תכנות עיליות, אבל בשפות מכונה ככה הדברים מתבצעים. אז אתם תראו שאנחנו נשתמש בהרבה go-to'ים. עוד סוגים של פקודות, משפחה, נוספת. הסתעפויות מותנות זה פקודות בקרה, ואנחנו נדבר עליהם כשנגיע לפקודות בקרה, אבל אני גמרתי במחלקה הזאת. אני אגיד, ראשית אנחנו חייבים לדבר על פקודות העברה, אז תשימו לב, זה דבר כל כך בסיסי וכל כך טריוויאלי שאף אחד לא העלה את זה על דעתו, אבל חייבים לתת לזה תמיכה. ב-C אתם כותבים X מקבל את הערך 6, וזה לא אריתמטיקה ולא לוגיקה ולא בקרה, זה ממש פקודת העברה. אז הפקודות האלה יראו כמו move, למשל, move, העבר את הערך 6 לכתובת מסוימת. ויש גם דוגמאות אחרות לפקודות העברה שלא נדבר עליהן כאן. הדבר האחרון שאני רוצה, המשפחה האחרונה או הפונקציונליות האחרונה שאנחנו רוצים לתת להם תמיכה, זה פקודות של קלט פלט. ושוב, פקודות כאלה לא קיימות בכל ארכיטקטורה. אנחנו נדבר על זה הרבה כשנגיע לדיון בקלט פלט באופן כללי, אבל אתם יכולים להעלות על דעתכם פקודות מהסוג של read או write. וכמובן שאפשר להעלות על הדעת כאן עשרות פקודות שונות ומשונות, שהרעיון הוא מאוד מאוד ברור. גש לאיזשהו אמצעי קלט או פלט, וקלוט או הצג ערך. זה מאוד מאוד כללי מה שאני כותב כאן, זה רק בשביל לתת לכם איזושהי תחושה של סוגי הפקודות שאנחנו ניתקל בהם במהלך העבודה שלנו כאן. אני לא מתכוון בשום רגע נתון ללמד אתכם שפת מכונה קונקרטית, אבל זה יבוא, זאת אומרת, אני אתן דוגמות כל הזמן, ומהדוגמות האלה אתם תתחילו לקבל איזושהי תמונה של שפת מכונה אחת מסוימת, שנדבר עליה קצת יותר מאוחר היום. שאלות לגבי זה? יופי. עד כאן סיווג של פקודות בארכיטקטורות באופן כללי, ועכשיו אני רוצה לדבר על משהו טיפה שונה, שיביא אותנו לקריטריון אחר לסיווג של פקודות. אבל ראשית אני רוצה לדבר על איך פקודות מיוצגות בזיכרון. ועכשיו אני חוזר למשהו שדיברנו עליו בשבוע שעבר. שלום. בשבוע שעבר סיפרתי לכם שהזיכרון מכיל סוגים שונים של אינפורמציה. מספרים, תווים, מחרוזות של תווים, אולי מספרים בשלמים, ממשיים, אני לא יודע, כתובות ופקודות. ועכשיו השאלה היא איך לקודד פקודות כמחרוזות של ביטים. תזכרו, כל מה שיש בזיכרון זה תאים, שכל תא זה סדרה של ביטים. בסדר? כל תא הוא ייצוג בינארי של איזשהו מספר. ועכשיו השאלה היא איך מקודדים פקודות מכונה של ארכיטקטורות שונות אל תוך הזיכרון של הארכיטקטורה. אז מה שאני רוצה לדבר עליו בהמשך השיעור הזה, נקרא לו מבנה פקודה. שוב, אני לא מדבר על ארכיטקטורה אחת מסוימת, אני מדבר באופן כללי לגמרי על איך לייצג פקודות בזיכרון. לפני שאנחנו יורדים לרמה המאוד טכנית ומאוד פרטנית של ביטים, אני רוצה לדבר קצת באופן יותר כללי על מה צריך להיות בפקודה. כן? איזה אינפורמציה צריכה פקודה להכיל.
כמובן, הדבר החשוב ביותר שצריך להיות בפקודה, שנמצאת איפשהו בזיכרון, חלק מתוכנית, הוא... אני לא שומע. הפקודה עצמה אתם אומרים, ואני אקרא לזה מה לעשות. מה הפקודה, כן? על איזה פקודה מדובר? האם מדובר בפקודת חיבור? האם מדובר בפקודת not לוגי? האם מדובר ב-return from subroutine? בסדר? למה לעשות, זה שדה של הפקודה, כן? איזשהו אחד הנתונים שצריכים להיות מוכלים בפקודה, לאינפורמציה הזאת אני אקרא opcode. opcode זה קיצור כנראה של operation code, קוד הפעולה, אבל היום אף אחד לא זוכר את זה, זה פשוט opcode ביחיד וברבים opcodeים, וזה לגמרי עברית. בסדר? אז opcode, ככה נקרא לזה. מה זה opcode? זה קוד. איך הוא נראה? שונה ממכונה למכונה. למשל, לפקודה שעושה חיבור של שני מספרים ומחזירה את התוצאה שלהם, אפשר לקרוא add, אפשר לקרוא חבר, אם הייתה לנו מכונה שהמתכננים שלהם דוברי עברית בלבד, ואפשר לקרוא לה גם gx638.9. בסדר? זה קוד, פשוט קוד. אנחנו נראה כאן שני סוגים שונים לקידוד של פקודות. לאחד אנחנו נקרא נמוניק. יש לזה שם בעברית, נמוניק, אבל אני לא זוכר אותו. מישהו הציע לי שם יפה למנמוניק בעברית, אני פשוט לא זוכר אותו. נמוניק זה פשוט השם של הפעולה. בסדר? השם של הפעולה. בדרך כלל זה מין 3 אותיות או משהו כזה שמרמזות במשהו על הפעולה. אז למשל, add זה קל, זה add, וסאבטרקט, פעולת חיסור, בדרך כלל נקרא לה סאב. אבל זה, שוב, הארכיטקטורה האחרת יכולה לקרוא לה G15. אני יודע מה, לג'אמפ בדרך כלל קוראים JMP, אבל זה לא משנה. המנמוניק זה איזשהו שם שמקל עלינו לזכור את האופקוד, אבל האופקוד הוא מספר. האופקוד הוא תמיד יהיה איזשהו מספר, כי תזכרו, הייצוג בסופו של דבר בזיכרון הוא ייצוג כסדרה של ביטים, ואי אפשר לייצג משהו אחרת מאשר בסדרה של ביטים, אז הדרך הנכונה לקידוד אופקוד זה באמצעות סדרה של ביטים, כלומר מספר. אוקיי? אנחנו תמיד נראה גם את המנמוניק וגם את האופקוד, המנמוניק ישמש אותנו הרבה יותר. יופי. אנחנו יודעים כבר מהו קוד הפעולה, מה לעשות. איזה עוד אינפורמציה צריכה להיות חלק מפקודה. יופי, על מה לפעול, כן? אם הפקודה היא חיבור, את מי לחבר. אנחנו נקרא לשדה הזה אופרנדים. האופרנדים צריכים לתת לנו אחד מהשניים. או ערכים ממש, למשל בפקודת חיבור, האופרנדים יכולים להיות 3 ו-8. אבל בדרך כלל אופרנדים הם לא ערכים, הם כתובות זיכרון. בדרך כלל נוח לנו לחשוב על האופרנדים כאילו הם כתובות זיכרון, ובכתובות האלה יושבים הערכים המפורשים. בסדר? אז בדרך כלל הפקודה לא תראה add 3,8, אלא היא תראה add 3,002, כש-3,000 זה כתובת זיכרון שבה צריך להיות המספר 3, 3,002 כתובת זיכרון שבה יהיה המספר 8, כשהמטרה היא לחבר את תוכן הכתובות האלו. בסדר? אופרנדים זה כתובות, בדרך כלל כתובות זיכרון. כמובן יכול להיות שהאופרנדים הם אופרנדים, מה שנקרא מפורשים, שמכילים ממש את הארגומנטים לפעול עליהם. הייתה שאלה? לא הייתה שאלה. ואם יש לנו אופרנדים שהם הנתונים לפעול עליהם, אנחנו צריכים גם, נכון, מקום לשים בו את התוצאה. אז אני אקרא לזה תוצאה. וכאן כמובן התוצאה חייבת להיות כתובת. בסדר? האופרנדים עוד יכולים לפעמים להיות חלק מהפקודה, אבל התוצאה לא יכולה להיות חלק מהפקודה, התוצאה חייבת להיות מאוחסנת באיזושהי כתובת בזיכרון. אז פעולות רגילות, כן? פעולות אריתמטיות, פעולות לוגיות שיש להן תוצאה, לא לכל פעולה יש תוצאה, כן? לפקודת ג'אמפ אין תוצאה. אבל פעולות האריתמטיות והלוגיות יש בדרך כלל תוצאה, ובדרך כלל הפקודה צריכה להכיל גם כתובת מסוימת שבה על המכונה לאחסן את התוצאה בסוף הביצוע של הפעולה. רעיון לשדה נוסף שצריך להיות כאן חלק מפקודה? אנחנו לא מדברים על זה, לא? יופי. לכל? לאן לעבור. אני אקרא לזה כתובת הפקודה הבאה.
תזכרו שתוכנית היא לא אוסף של פקודות, אלא היא סדרה של פקודות שיש סדר בין האיברים שלה. ולכן פקודה צריכה להודיע למכונה בסוף הביצוע שלה מה הלאה, איפה ממשיכה התוכנית. אוקיי? כתובת הפקודה הבאה זה עוד שדה אחד של כתובת, שבסוף ביצוע הפעולה המכונה תוכל לקחת את התוכן שלו ולהמשיך את הביצוע מהנקודה הזאת. המבנה שאנחנו מגיעים אליו כאן, וזה המבנה הכי כללי שאני מכיר, אולי אפשר לראות על דעת דברים יותר מטורפים, אבל המבנה הכי כללי שאני מכיר נקרא מבנה פקודה של 3+1 כתובות. אני אצייר כאן באופן סכמטי פקודה לדוגמה. עכשיו, כשאני מדבר על מבני פקודה שונים, אני תמיד מדבר על הפעולות האריתמטיות או הלוגיות הרגילות, הבינאריות. בינאריות במובן הזה שהן פועלות על שני ארגומנטים. למשל, חיבור פועל על שני אופרנדים, חיסור פועל על שני אופרנדים, end פועל על שני אופרנדים, כסור פועל על שני אופרנדים. לא כל הפעולות הן כאלו, כמובן. not או negate, אם אתם רוצים, זו פעולה אונרית. שורש זה פעולה אונרית. אבל אני מדבר כרגע על הפעולות הבינאריות הרגילות, פעולות כמו add. בפעולה כמו add, באמת מבנה פקודה כזה שתיארתי כאן, הוא מבנה של 3+1 כתובות, ואני אתאר את זה כאן. מה זה מבנה של 3+1 כתובות? זה מבנה שיש בו שדה אחד עבור האופקוד, אבל זו לא כתובת, זה ממש אופקוד. עכשיו יש לנו כתובת של אופרנד ראשון, אני אקרא לזה אופ 1, כתובת של אופרנד שני, אופ 2, כתובת שבה צריך לשים את התוצאה, וכתובת הפקודה הבאה, אני אקרא לה next instruction. וקיבלנו מין מבנה כזה. שוב, אני לא מדבר על ארכיטקטורה ספציפית, ואני גם לא מדבר על איך הדברים האלה מיוצגים בסופו של דבר בזיכרון, אלא באופן כללי. זאת האינפורמציה שצריכה להיות חלק מפקודה. היתרון של מבנה כזה, של 3+1 כתובות, אתם רואים למה 3+1? אלה 3, וזאת האחת. 3 בשביל הנתונים שהפעולה עובדת עליהם, 1 בשביל המקום ללכת אליו בסיום הפעולה. אופקוד זה לא כתובת, זה אופקוד, הוא חייב להופיע, הוא תמיד יהיה שם, אז אנחנו לא סופרים אותו. היתרון של המבנה הזה, של 3+1 כתובות, הוא שיש בו הכל. יש בו מה לעשות, על מי לעשות, מה לעשות עם התוצאה, ולאן ללכת הלאה. החיסרון של מבנה כזה, של 3+1 כתובות, החיסרון הוא שהפקודות נהיות מאוד רחבות. מאוד מאוד רחבות. אנחנו מכילים פה הרבה יותר מדי אינפורמציה. והסיבה שיש במבנה הזה, בצורת קידוד הפקודות הזאת, שיש במבנה הזה יותר מדי אינפורמציה, היא הבחנה שכבר הזכרתי אותה קודם. הבחנה מאוד חשובה לגבי איך נראות תוכניות באופן כללי. והיא, מה קורה בדרך כלל בתוכניות רגילות? סליחה? לא, בסדר. אני שואל על מה אפשר לוותר כאן. יופי, על ה-next instruction. למה אפשר לוותר על ה-next instruction? כי בדרך כלל, חוץ מאשר במקרים של העברת בקרה מפורשת, בדרך כלל, next instruction זה שדה מיותר, מפני שבדרך כלל הפקודה הבאה ממוקמת מיד לאחר הפקודה הנוכחית. זה לא חייב להיות ככה, אתם יודעים. אין שום מחויבות תיאורטית שתוכניות יראו כמו סדרה של פקודות. אפשר היה לפזר את הפקודות על פני כל הזיכרון, אם באמת היינו מחזיקים שדה כזה של next instruction. אבל לא כדאי לעשות את זה, לא כדאי לעשות את זה מפני שהשדה הזה מיותר, מפני שהרבה יותר הגיוני ונוח ומסודר לעבוד ברצף, ככה שהתוכנית באופן רגיל תתקדם פקודה אחר פקודה, תמיד הפקודה הבאה תהיה רציפה בזיכרון אחרי הפקודה הנוכחית, חוץ מאשר במקרים של העברת בקרה מפורשת, ואז יש לנו פקודות שידאגו לזה. מה שאני מציע עכשיו זה לרדת למבנה פקודה של 3 כתובות, והמבנה הזה ייראה בדיוק כמו מבנה של 3+1 כתובות, אלא שאנחנו מוחקים את שדה ה-next instruction, הפקודה הבאה לביצוע.
ברור מה הרווחנו. הרווחנו, היתרון פה, הוא שהפקודות הופכות להיות יותר צרות, אנחנו חוסכים במקום. מה הפסדנו? במה אנחנו צריכים לשלם? אנחנו לא יכולים יותר לפזר את הפקודות כמו שאנחנו רוצים בזיכרון. תוכניות חייבות להיות מסודרות ברצף, אבל יותר מזה. כיוון שלא כל פקודה אומרת לי לאן ללכת עבור הפקודה הבאה, אני חייב באיזשהו מקום בארכיטקטורה לזכור מהי הפקודה הבאה לביצוע. אני זוכר מהי הפקודה הבאה לביצוע על ידי תוספת של יחידה ארכיטקטונית. אני אגדיר אותה כאן עכשיו. נקרא ליחידה הזאת רגיסטר, או בעברית אוגר, אבל אף אחד בעולם לא משתמש במילה אוגר, לכן אני אגיד רגיסטר. לרגיסטר הזה, יש הרבה רגיסטרים, אנחנו נדבר על רגיסטרים באופן כללי קצת יותר מאוחר היום, אבל הרגיסטר המיוחד הזה שאני צריך כאן להציג, אני אקרא מונה התוכנית, או באנגלית Program Counter. ובקיצור אנחנו נקרא לו במהלך כל הקורס PC. אז כשאני אגיד PC מעתה ואילך, אני לא מתכוון למכונה אחת ספציפית של חברת IBM, אני מתכוון לאותו משתנה, אם אתם רוצים, שהוא חלק מהארכיטקטורה, ושהוא מכיל כל רגע במהלך ביצוע התוכנית את כתובת הפקודה הבאה לביצוע. זאת אומרת, ה-PC צריך להכיל בכל רגע, במהלך חיי התוכנית, את כתובת הפקודה הבאה לביצוע. אני אגיד עוד משפט אחד כאן. עכשיו, כשיש לנו מבנה פקודה של 3 כתובות, אנחנו יכולים לקבל איזושהי תמונה על מה שאני אקרא לו יותר מאוחר מחזור פקודה. מה קורה במכונה כאשר תוכנית רצה? מה שקורה במכונה כאשר תוכנית רצה, זה שבאיזשהו אופן צריך להודיע ל-CPU, התוכנית מתחילה בכתובת 3012. בסדר? צריך להודיע את זה ל-CPU באיזשהו אופן. ואז מה שה-CPU עושה זה מאחסן את הערך 3012 ב-PC. הפרוגרם קאונטר, אני חוזר לתמונת המחשב שיש לנו כאן, הפרוגרם קאונטר הוא חלק מהקונטרול יוניט, הוא חלק מה-CPU והוא חלק מהקונטרול יוניט, הנה אני מצייר אותו כאן בקטן. זה משתנה קטן של המכונה. ברגע שהודענו שהתוכנית שלנו מתחילה בכתובת 3012, ערכו של ה-PC נקבע להיות 3012. עכשיו מתחילה להתבצע התוכנית, זאת אומרת, ה-CPU הולך אל הזיכרון, אתם יודעים כבר שה-CPU יכול ללכת אל הזיכרון, ראינו בשבוע שעבר איך, ולוקח את התוכן של כתובת 3012, ומתייחס לתוכן של כתובת 3012 כאילו זאת פקודה. ועכשיו הוא מפענח את הפקודה. יש לה פקודה אופקוד, יש לה אופרנדים, אין לה שדה של הפקודה הבאה לביצוע, פענוח הפקודה, אנחנו נדבר עליו הרבה, כנראה רק בשבוע הבא. ביצוע הפקודה, על זה לא נדבר כל כך הרבה בקורס הזה. נקבל תוצאה, ה-CPU מכניס את התוצאה לכתובת שמפורטת כאן בפקודה, ואוטומטית מגדיל את ערכו של ה-PC, את ערכו של הפרוגרם קאונטר, ככה שהוא יצביע אל הפקודה הבאה לביצוע. תחשבו על ה-PC כמו על האצבע הזאת של פסוקו, אם מישהו זוכר את זה. זה תמיד מצביע על מה לעשות עכשיו. כאשר הפקודה היא פקודת העברת בקרה מפורשת, למשל קפיצה למקום אחר, כל מה שצריך לעשות, האפקט של הפקודה זה בסך הכל לקחת את הערך המפורש, הכתובת לקפוץ עליה, ולהכניס אותו לתוך ה-PC, וזהו, נגמר הסיפור. עכשיו שאלות. הייתה אחת. כן. אוקיי, השאלה הייתה, האם הוא קופץ לבד אל הפקודה הבאה, וזה בדיוק מה שאני מראה כאן. הוא זה ה-CPU, כן, הארכיטקטורה, ואם באמת מבנה הפקודה בארכיטקטורה שאנחנו מדברים עליה הוא מבנה של 3 כתובות, אז חלק ממחזור ביצוע הפקודה אומר, חלק אחד אומר, לך לזיכרון, תיקח את הפקודה. חלק אחד מהמחזור הזה אומר, תפענח את הפקודה. חלק אחד אומר, תבצע את הפקודה, וחלק ממחזור ביצוע הפקודה הוא הגדלה אוטומטית של הפרוגרם קאונטר. המתכנת לא צריך לדאוג לזה בכלל, זה עניין ארכיטקטוני אוטומטי. זאת אומרת, ה-PC גדל אוטומטית אל הכתובת הבאה, הכתובת שבה מאוחסנת הפקודה הבאה, אלא אם כן ביקשנו במפורש משהו אחר. בסדר? עוד שאלות? אוקיי.
אז דיברנו על מבנה פקודה של 3 כתובות. ועכשיו מה שאני רוצה לעשות זה להראות לכם דוגמה לתוכנית שיש בה באמת, תוכנית שכתובה בשפת המכונה של מכונה שבה מבנה הפקודה הוא מבנה של 3 כתובות. אני לא אומר לכם איזה מכונה זאת, כי אין כזאת, זו מכונה שאני ממציא עכשיו תוך כדי הדוגמה, כי נוח לי. אגב, התוכניות האלה כולן נמצאות אצלכם בחוברת הצהובה בעמוד 7, אבל לי יהיה נוח בכל זאת לכתוב אותן על הלוח כדי שאני אוכל להצביע עליהן. אז הנה המטרה היא לחשב, זו תוכנית מאוד פשוטה, שמטרתה לחשב ערך של ביטוי אריתמטי, והביטוי הוא זה, R, שזה התוצאה, מקבל את הערך x פלוס y מינוס z, כל זה חלקי x. זה מה שאני רוצה לעשות, ולמכונה שלי יש מבנה פקודה של 3 כתובות. אוקיי? אני רוצה להראות לכם איך כותבים תוכנית כזאת. אני מציג פה את הזיכרון, אתם צריכים להתחיל להתרגל לצורת ציור הסכמטית שלי. כשאני מציג זיכרון, אני תמיד מציג מין מערך כזה גדול. בסדר? אני כרגע לא מדבר על כמה תאים יש בו, או אני מצייר אותו כזה אינסופי לשני הכיוונים, זה לא מעניין אותנו, אני גם לא מדבר על הרוחב שלו. אני רק אתן לתאים פה שמות, כי סיפרתי לכם שלכל תא בזיכרון יש כתובת, כמו בכל מערך, יש לנו איזשהו אינדקס, אבל אני אתן לתאים האלה שמות סימבוליים, אני אקרא להם J, ו-J פלוס 1, ו-J פלוס 2, ו-J פלוס 3, ו-J פלוס 4, כמה אני צריך? J פלוס 5 ו-J פלוס 6. זה מה שאני צריך כרגע. עכשיו אני אומר יותר מזה, נניח לרגע, לצורך המשחק הזה, שהזיכרון מאותחל. זאת אומרת, יש ערכים התחלתיים למשתתפים במשחק שאנחנו משחקים כאן, ונניח לרגע שבכתובת J נמצא הערך של X, ובכתובת J פלוס 1 הערך של Y, וכאן הערך של Z, ואני רוצה שהתוצאה תשב בכתובת J פלוס 3. בסדר? אז אני לא רוצה לספר לכם איך אני מאתחל את הזיכרון, אלה דברים שפחות מעניינים כרגע. נניח לרגע שזה כבר המצב. אתם רואים את הוורוד הזה מרחוק? אני מניח שכן. אם לא תצעקו. יופי, ועכשיו פקודות. אז שוב, אני ממציא את שפת המכונה, אבל אתם יכולים לעזור לי ולהמציא אותם, מפני שאני לא הולך לעשות פה דברים מאוד מאוד פראיים. ואתם זוכרים שהמכונה שלנו היא מכונה של 3 כתובות, לכן אני צריך שדה אחד לאופקוד, שדה אחד לכתובת אחת, שדה אחד לכתובת אופרנד שני, ושדה אחד לתוצאה. הנה יש לנו כאן מכונה של 3 כתובות, ובואו נתחיל למלא את המכונה הזאת. הפקודה הראשונה שאני רוצה לעשות צריכה לחשב את התוצאה של x פלוס y, ואני מוכן להשתמש ב-r ככתובת לאחסן את תוצאת הביניים, כיוון שממילא אני הולך לדרוס את r, ואני רוצה שממילא את התוצאה הסופית, אז אני יכול גם להשתמש בה בשביל תוצאות ביניים. אתם מכירים את זה משפות עיליות, אני לא מרחיב על זה את הדיבור. הפקודה הראשונה שאני אתן כאן היא פקודת add, חיבור. ועכשיו אני צריך לתת אופרנדים לפקודה הזאת, ואני מזכיר לכם שאופרנדים הם כתובות. אז קדימה, מה יהיו האופרנדים של פקודת ה-add הזאת? 2 אופרנדים. אני רוצה לחבר את x עם y, הכתובת של x זה j, הכתובת של y זה j פלוס 1, ולכן אני ממש רושם כאן j ו-j פלוס 1. אלה מספרים, אלה סימבולים, כן? כי אני לא רוצה להתחייב על איפה התוכנית הזאת נמצאת בזיכרון, אבל אם אתם חושבים ש-j זה כתובת 1000, אז פה ממש יהיה כתוב 1000, ופה 1001. מה יהיה הכתובת של התוצאה? j פלוס 3, מאוד פשוט. ואם באמת פקודת add עובדת כמו שאנחנו מניחים שהיא עובדת, וסביר שהיא ככה, אז בסוף ביצוע הפקודה הזאת באמת יהיה בכתובת j פלוס 3 הסכום של x פלוס y, ומפה ואילך כבר החיים נהיים יותר פשוטים. הפקודה הבאה תהיה פקודת סאב, נכון? כי אנחנו בארכיטקטורה שלנו החלטנו שהמנמוניק של פקודת החיבור הוא סאב, ואני צריך לתת שוב 3 כתובות. אני רוצה לקחת בתור אופרנד ראשון את מה? את j פלוס 3, תוצאת הביניים שיש לי. j פלוס 3 זו הכתובת שבה אני רוצה את התוצאה הסופית, נכון, אבל כרגע מאוחסנת בתוצאת הביניים של x פלוס y. האופרנד השני צריך לתאר את הכתובת של z, ולכן אני ארשום כאן j פלוס 2. ואת התוצאה אני שוב רוצה לשים בכתובת הזמנית שבה בסופו של דבר תהיה התוצאה הסופית, והיא j פלוס 3, ותשימו לב שבדיוק כמו שבשפות תכנות עיליות אתם יכולים לכתוב x מקבל את הערך x פלוס 7, x מופיע גם בצד שמאל של ביטוי השמה, גם בצד ימין של ביטוי השמה, ובכל זאת ברור לנו שהסמנטיקה של שפת התכנות אומרת קודם כל חשב את צד ימין ורק אחרי זה תדרוס את צד שמאל, אז ככה גם פה.
זאת אומרת, ברור שקודם כל ייקחו את J פלוס 3, את התוכן של J פלוס 3, ויפחיתו ממנו את התוכן של J פלוס 2, ורק אחרי זה ידרסו את J פלוס 3. אז החיים מאפשרים לנו להשתמש באותה כתובת זיכרון, גם כארגומנט פלט וגם כארגומנט קלט, והעסק עובד כמו שצריך. אתם איתי, כן? יופי. הפקודה הבאה צריכה להיות פקודת חילוק, אז אני מניח שקיימת פקודה בשם divide, שגם היא מקבלת שני אופרנדים לקלט. האופרנדים יהיו כתובת J פלוס 3 בשביל המונה של הביטוי הזה כאן, וכתובת X זה J בשביל המכנה, ואת התוצאה אני רוצה לשים בכתובת J פלוס 3, וזהו. אז ראיתם תוכנית, בעצם התוכנית הראשונה בשפת מכונה שאני מראה כאן, לא בשפה מסוימת, אבל בשפה שאפשר להראות על הדעת שהיא קיימת, יכול להיות שהיא באמת קיימת, אני לא יודע. וזאת תוכנית, תוכנית קצרה מאוד, 3 פקודות, אבל היא מחשבת ביטוי אריתמטי. זה משהו. יש שאלות? אין שאלות. יופי, אם אין שאלות, אז תזכרו שזאת הייתה רק דוגמה, ומה שאני רוצה לעשות עכשיו זה להתקדם טיפה הלאה ולהגיד, עברנו ממבנה של 3 פלוס 1 כתובות, אל מבנה של 3 כתובות, שילמנו קצת, היינו צריכים PC. אני שכחתי את ה-PC בדוגמה שלנו, אז שאני לא אשכח את ה-PC. יש פה PC, כן, זה חלק מהמכונה, ציירתי את הזיכרון, אבל הנה אני מצייר עכשיו עוד חלק מהמכונה, זה ה-PC, וערכו ההתחלתי צריך להיות J פלוס 4, כי פה מתחילה התוכנית. אז ה-PC הוא בכתובת J פלוס 4, כאן מתחילה התוכנית, ואם בהתחלת התוכנית באמת ערכו של ה-PC יהיה J פלוס 4, התוכנית תעבוד כמו שצריך. בסדר? אז אמרתי, עברנו מ3 פלוס 1 כתובות, אל 3 כתובות, שילמנו בזה שאנחנו עכשיו צריכים פרוגרם קאונטר, אבל הרווחנו כי צמצמנו קצת את הרוחב של הפקודות, ועכשיו אני מציע רעיון כזה, אני מציע לעבור למבנה פקודה של 2 כתובות. תזכרו שאתם לא יכולים להגיד לי לפקודות נוט לוגי, באמת צריך רק 2 כתובות. לא, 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 לא. אני מדבר על הפקודות האריתמטיות, לוגיות, הרגילות, הבינאריות. ובכל זאת אני טוען, אפשר לעבור ל2 כתובות. כן. בהתחלה ה-PC מקבלת J פלוס 4, אבל בפקודה השנייה של J פלוס 5 לא מקבלת J פלוס 5. וכן, השאלה הייתה מה קורה עם ה-PC כאשר התוכנית מתקדמת. אז נכון, ציירתי כאן את הערך ההתחלתי של הפרוגרם קאונטר. נכון, ערכו ההתחלתי הוא באמת J פלוס 4, אבל ככל שהתוכנית מתקדמת, ככל שביצוע התוכנית מתקדם, אז ה-PC יהיה J פלוס 5, ואחרי זה J פלוס 6, ואחרי זה J פלוס 7, וכו' וכו' וכו'. זה נכון. ציירתי רק את ערכו ההתחלתי. אני חוזר הנה למבנה פקודה של 2 כתובות, ואני טוען שאפשר באמצעות 2 כתובות בלבד, בכל זאת, לכתוב תוכניות שמכילות את הפקודות האלו, אבל שוב, אנחנו נשלם במשהו. קודם כל, מה אנחנו מרוויחים בזה שאנחנו יורדים ל2 כתובות? הפקודות הופכות להיות יותר צרות, זה חיסכון במקום. תמיד במדעי המחשב יש לנו 2 משאבים קריטיים שאנחנו מנסים תמיד לחסוך בהם, זמן ומקום. ככל שהתוכניות שלנו יוכלו להיות יותר קטנות, ככה הם יחשבו יותר יעילות, ככה נרוויח במשאבים. שנייה. אז הרווח פה ברור. זה רווח נקי, אם נצליח לצמצם קצת את התוכניות, הרווח הוא נקי. אבל אנחנו נצטרך לשלם. אני מציע לכם את הרעיון למעבר מ3 כתובות אל 2 כתובות, והרעיון הוא מאוד מאוד פשוט. אחד האופרנדים ישמש בתפקיד כפול. גם כתובת של אופרנד קלט, אבל גם המקום לאחסן בו את התוצאה. ישמש גם לקלט וגם לפלט. אני אומר קלט ופלט, אני מתכוון לנתונים שהפעולה פועלת עליהם ולתוצאה שהפעולה היא מחזירה. זאת אומרת, המבנה שאנחנו נקבל הוא מין מבנה כזה. יש לי איזה סכמה שלו. אין לי כאן תיאור סכמטי, אבל המבנה יהיה משהו כזה. יהיה לנו אופקוד, כמו קודם, כי מזה לא נצליח להתחמק. יהיה לנו אופרנד ראשון ואופרנד שני. כשהאופרנד הראשון נניח הוא רק קלט, אבל האופרנד השני הוא גם קלט וגם פלט. אז למשל, בפקודה כמו add a, b, במכונה שהייתה לנו קודם, שהיו בה 3 כתובות, היינו צריכים לכתוב add abc, כן? קח את a, חבר אותו ל-b, שים את התוצאה ב-c. פה יש לנו רק add ab, אבל הסמנטיקה של זה תהיה משהו כמו b מקבל את הערך a פלוס b. בסדר? וזה תמיד יהיה ככה.
נניח שאנחנו רוצים בכל זאת להעביר את התוצאה לכתובת C, אז נעתיק אותה לכתובת C. נכון, B נדרס בפעולה הזאת. צריך להיזהר. אם אתם מכירים C, את שפת התכנות C, אתם יכולים למצוא את האנלוג מיד. במקום לכתוב, במקום שהאופרטור יהיה אופרטור פלוס, יש לנו עכשיו אופרטור אחר שנקרא פלוס שווה בדיוק. אבל לא רק על פלוס. אין יותר אופרטור פלוס רגיל במכונות האלה, מהסוג הזה, יש פלוס שווה. אין יותר מינוס, יש מינוס שווה. אין יותר חלקי, יש חלקי שווה וכו' וכו' וכו'. בסדר? אתם יכולים להעלות בדעתכם שדרך פקודות השמה פשוטות, העתקה, העברה של נתונים ממקום למקום, ודרך פקודות כאלה אפשר לממש את כל האופרטורים האלה. זה דורש מחשבה טיפה אחרת, אבל מתרגלים לזה מיד. שאלות? הייתה שאלה, עניתי. כן. יופי של טענה. הטענה הייתה שאנחנו לא ממש חוסכים, התוכניות שלנו הופכות להיות יותר צרות, אבל במקרה הכללי הן הופכות להיות יותר ארוכות. כי אם מה שאנחנו רוצים לעשות זה באמת לחשב את C מקבל את הערך A פלוס B, אז נצטרך פקודת move אחת. למשל, move A ל-C, ועכשיו add, תוסיף ל-C את התוכן של B. כן? משהו כזה. אז אנחנו צריכים עכשיו שתי פקודות במקום שקודם היינו צריכים פקודה אחת. זה נכון כהבחנה כללית, זה לא ברור שזה נכון תמיד, ובטח שזה לא ברור שזה נכון בממוצע, ובשביל להחליט האם כדאי לנו לתכנן ארכיטקטורה כזאת או ארכיטקטורה כהיא, אנחנו צריכים לעשות פה איזושהי אנליזה מאוד מאוד מורכבת, עם הרבה סטטיסטיקה, ויש שיקולים לכאן ולכאן, אני מודה. אבל זה נתון. יש ארכיטקטורות כאלו, יש ארכיטקטורות כאלו, הרבה מאוד ארכיטקטורות הן כאלו. בפרט הארכיטקטורה שאנחנו נלמד כאן, כשפה שבה תריצו את הדוגמאות שלכם, תרגילי הבית שלכם וכו', היא שפה כזאת. היא מכונה שבה מבנה הפקודה הוא מבנה של שתי כתובות, אז כדאי שנתרגל לזה. זה לא משנה מאוד. אני רוצה להראות לכם אולי את הדוגמה הזאת במכונה שיש בה מבנה של שתי כתובות, כדי שתראו שבאמת אנחנו לא מפסידים הרבה. וכדי שתהיה עוד דוגמה אחת. נעשה את זה קצת יותר מהר, אני מקווה. אני בהחלט אצטרך כאן זיכרון יותר ארוך, אבל אני אסתפק בזיכרון יותר צר. אז הנה הזיכרון פה. ואנחנו מניחים לרגע, שוב, הדוגמה הזאת מופיעה אצלכם, אז אני אשתדל להיות תואם עם מה שכתוב בחוברת. אז הנה, הזיכרון הוא פה, החל מכתובת... החל מכתובת J וחלה בכתובת, אני בטח אצטרך משהו כמו J פלוס 10. אני לא יודע, אולי זה יספיק. ועכשיו אני מניח שהנתונים דווקא לא נמצאים לפני התוכנית, אלא אחרי התוכנית. זה סתם, אין לזה משמעות מיוחדת, אבל אני רוצה להראות כאן איזושהי נקודה קטנה. אז כרגע אני מניח את זה ככה. אני צריך 1, 2, 3, 4, 5. כן, אז בכתובת J פלוס 5 אני ארשום את הערך של X, ושוב, כמו קודם, אני מניח שזה כבר מישהו דאג לי, הזיכרון כבר מאותחל. יש לי כאן הערך של Y בכתובת J פלוס 6, הערך של Z בכתובת J פלוס 7, ובכתובת J פלוס 8 אני רוצה את התוצאה. בסדר, זה מה שנתון בהתחלת התוכנית, ועכשיו השאלה היא איך לכתוב את התוכנית באמצעות שפת המכונה שמבנה הפקודה שלה הוא מבנה של שתי כתובות בלבד. נקודה אחת חשובה, אני חוזר לרגע הנה, אנחנו מניחים תמיד שאם באמת מופיעות רק שתי כתובות בפקודה, אז הכתובת השנייה משמשת גם בתור התוצאה. עכשיו, זה שרירותי לגמרי, יכולתי להניח שזה דווקא הכתובת הראשונה, ובאמת יש ארכיטקטורות, כדי לבלבל את כל ההנדסאים שביניכם, שבהם הכתובת הראשונה היא כתובת התוצאה. אני בכל זאת לא רוצה להשתמש בהנחה הזאת, אני רוצה להניח שהכתובת השנייה היא כתובת התוצאה, מפני שזה מה שנכון בארכיטקטורה שאנחנו נדבר עליה כל הזמן בקורס הזה. אז אלה מכם שמכירים כל מיני שפות של 80x86, יתחילו להתרגל לזה. אוקיי. אז בואו נתחיל לכתוב את התוכנית. הדבר הראשון, זו אותה תוכנית, כן? נרשום את זה כאן. R מקבל את הערך x פלוס y מינוס z חלקי x, נכון? זה מה שהיה לנו שם, כן. הדבר הראשון שאני רוצה לעשות, אני לא יכול ישר לחבר את x ו-y, כי איפה אני אשים את התוצאה?
אם אני אשים אותו ב-X, אני אדרוס את X. אם אני אשים אותו ב-Y, אני אדרוס את Y, וזה לא מה שאני רוצה. בסדר? סליחה? למה לא לדרוס את Y? כי יכול להיות שמישהו אחרי זה רוצה לעשות עוד איזה חישובים, אני לא יודע. אוקיי? אני לא רוצה להרוס דברים שאני לא יכול בוודאות להרוס, אולי זה רק חלק מתוכנית, אז אני לא רוצה להרוס לא את X ולא את Y. אני לא יכול לשים את התוצאה של החיבור של X פלוס Y ב-R, מפני שאין לי מקום לשלוש כתובות. סליחה? יופי. התשובה הייתה לטעון את R ב-X, וזה בדיוק מה שאני רוצה לעשות. בתור דבר ראשון, אנחנו שכחנו לחלק כאן את הזיכרון. אני עכשיו מחלק אותו רק לשלושה חלקים כמובן. הדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה להעביר את התוכן של X לתוך R, כדי שאחרי זה אני אוכל לעשות עליו חשבונות. אני לא יודע מה יש ב-R, אבל את R אני רוצה לדרוס. אז נניח שיש לי איזו פקודה, אני ממציא את הארכיטקטורה, אז מותר לי, יש לי פקודה שאומרת move, ואני רוצה להעביר את התוכן של X לתוך R. ה-X נמצא בכתובת J פלוס 5, ו-R נמצא בכתובת J פלוס 8, ומה שכתבתי כאן, אני רושם איזה קומנט בצד כדי שתראו מה קורה כאן, אז מה שקורה כאן זה R מקבל את הערך X. כן. יותר כדאי היה לעשות את זה עם Y, אני לא חושב. בוא נראה רגע איך אני מצליח להתקדם כאן, ויכול להיות שאתה צודק, אבל אני לא חושב שזה משנה. הדבר הזה שאני רוצה לעשות זה לדאוג לזה שבתוך R יהיה הסכום של X ושל Y, וכל מה שאני צריך לעשות זה בעצם, אל תחשבו עכשיו על פקודת חיבור, תחשבו על פקודת הוסף, כן? פלוס שווה. מה שאני רוצה לעשות זה להוסיף ל-R את Y. אני רוצה לכתוב R, מקבל את הערך R פלוס Y. וזה קל, יש לי פקודת add שבדיוק זה מה שהיא עושה. add את Y ל-R, נכון. Y יושב בכתובת J פלוס 6, אז אני ארשום כאן J פלוס 6, ל-R, שהוא גם קלט לפעולה, אבל גם מקום התוצאה, R זה J פלוס 8, וזה בדיוק מה שהפקודה הזאת משיגה. בדיוק האפקט של הפקודה הזאת. ועכשיו בדיוק באותו אופן אני רוצה להחסיר מ-R משהו, אני רוצה לכתוב R מקבל את הערך R פחות Z, והפקודה תהיה סאב, כמו קודם. Z יושב בכתובת J פלוס 7 עכשיו, ו-R בכתובת J פלוס 8. והדבר האחרון שאני רוצה לעשות זה לחלק את R ב-X, זאת אומרת R מקבל את הערך R חלקי X. סליחה? במקרה הזה זה לא יהיה מינוס, זה יהיה 1 חלקי, נכון? לא מינוס. איפה? אני טעיתי כאן? יופי. אז השאלה היא זאת. כאשר אני רושם סאב A, B, האם הכוונה היא A מקבל את הערך A מינוס B, או B מקבל את הערך B מינוס A? אבל אנחנו כבר אמרנו שהארגומנט השני הוא הארגומנט של התוצאה, ולכן זה תמיד אומר B מקבל את הערך B מינוס A, ולכן מה שכתבתי כאן נכון. אני צודק? אני מקווה. בסדר? אבל זה, אני החלטתי כי אני ממציא את הארכיטקטורה, זה קל. אוקיי? ואותו דבר אני אעשה כאן, כשאני כותב divide A, B, אז המשמעות היא B מקבל את הערך B חלקי A, כי ככה אני מחליט שהמכונה בנויה. אתם צריכים כמובן ללכת לספר הארכיטקטורה של מכונה קונקרטית כדי לדעת איך זה עובד שם. אבל אם זה באמת נכון, אז אני חושב שהתוכנית שלי עובדת בסדר. divide, איפה X יושב? ב-J פלוס 5, מ-R שזה J פלוס 8. כן. למה? זה כן כמו שעשיתי קודם. שיניתי משהו? זה בסדר? אוקיי. עוד פעם, זה לא פרטים חשובים, כי אני ממציא את הארכיטקטורה. אני גם מספר לכם איך כותבים אותה, וגם מספר לכם מה האפקט של כל פקודה, מה המשמעות של כל פקודה. אז יש לי כאן חופש, וזה רק בשביל להראות לכם דוגמה של איך כותבים תוכניות במכונה כזאת. כמובן, אם השפה היא שפה מסוימת, אז אתם צריכים להתרגל לשפה המסוימת הזאת, וללמוד לכתוב בה, אבל זה לא מאוד מסובך, אתם רואים. בכוונה החלטתי להעביר את הנתונים אל סוף התוכנית ולא להתחלת התוכנית. בכוונה, מכיוון שסיפרתי לכם בשבוע שעבר שבמודל שאנחנו מציגים כאן, הזיכרון של תוכנית, של פקודות, והזיכרון של נתונים מעורבבים זה בזה. בסדר? ובאמת, אילו הייתי שם את הנתונים האלה כאן, מה שהיה קורה עכשיו
בפקודה הבאה זה שהיינו מתחילים לגלוש של שטחי הנתונים ולנסות ולבצע נתונים, וזה לא דבר טוב. לכן נשארתי כאן מקום אחד ריק, ופה אני חייב לכתוב פקודה אחת נוספת. הפקודה הזאת יכולה להיות אחד משני דברים. היא יכולה להיות פקודת עצירה, halt, למשל, כן, או end, או לא משנה איך קוראים לזה. אבל אם זה לא סוף התוכנית, ואנחנו לא מניחים שזה סוף התוכנית, אנחנו חייבים לכתוב פה פקודת העברת בקרה מפורשת, למשל, jump לכתובת J+9. אולי, אם פה ממשיכה התוכנית. אבל איזשהו jump חייב להיות כאן, כי אחרת אנחנו נגלוש אל תוך שטח הנתונים, וזה לא מה שאנחנו רוצים לעשות. שאלות לגבי מבנה של שתי כתובות. בוודאי שצריך PC, בדיוק כמו קודם, אנחנו לא נפטרים מהצורך ב-PC, אני אצייר אותו גם כמו קודם. הנה כאן הפרוגרם קאונטר, וערכו ההתחלתי בתחילת התוכנית צריך להיות J. והוא כמובן מתקדם ככל שהתוכנית מתקדמת. זה לא השתנה. עוד שאלות? כן. אני לא שומע, הג'אמפ? הג'אמפ, בסך הכל מה שהוא עושה, זה משנה את ערך הפרוגרם קאונטר, בדיוק. טוען ערך חדש לתוך הפרוגרם קאונטר, כן, ככה נוח לחשוב על זה, בהחלט. עוד? יופי, אנחנו נמשיך עוד קצת עם מבני פקודה שונים אחרי ההפסקה. בואו נעשה כמה דקות הפסקה.